אני לא נוהג להתערב בדיונים, אבל אם פנית אליי, אני אומר בצורה הכי קיצונית שיכולה להיות, אין מה לפנות אליי יותר בנושא הזה. כל נושא שחברי הכנסת יבחרו ללכת לבג"ץ ולראות בבג"ץ בורר בפרוצדורות של הכנסת או ביחסים בין הכנסת לממשלה, הנושא הזה מבחינתי מחוץ לתחום, אני לא נוגע בו יותר. אין לי דרך אחרת להבהיר לחברי הכנסת שיש מושג של הפרדת רשויות שלומדים אותו בבית ספר, אין לי דרך אחרת להבהיר לחברי הכנסת שאם אנחנו רוצים להיות רשות מחוקקת ומפקחת ששווה משהו, חברי הכנסת צריכים לשכוח איך חוצים את הכביש והולכים לבג"ץ. חברת הכנסת סתיו שפיר, חברת כנסת ראויה, חרוצה, ראויה לכל הערכה, במקום להיאבק פה בתוך הבית בחבר כנסת ניסן סלומינסקי ואופי שהוא מנהל את הוועדה, באו במשרד האוצר וכן הלאה, פנתה לבג"ץ, ואין לי מילה נגד הבג"ץ. אין לי מילה נגד הבג"ץ. אילו הייתה זאת פנייה של גורם חיצוני, הייתי אומר, זה לא ראוי שהם מתערבים בפרוצדורות של הכנסת. ברגע שזה מתוך הבית שלי פנייה של חבר כנסת, מה אני יכול לומר? לאן הוביל את הבושה?